יופי. תודה על התזכורת, איזה מדויקות, תמיד אתן מזכירות לי בדיוק בזמן. אז בעצם הניסויים שלנו הם גישה של שתי עולמות שמחליטים לצעוד ביחד. ואנחנו רוצים לא רק ללכת ביחד, אלא באמת להיות כל הזמן בטוב שלנו, וזה מה שאנחנו נלמד לעשות. אז שבוע שעבר הצגתי את המעגל הזה, ומי שלא שמע את המפגש של שבוע שעבר אז הוא נמצא ביוטיוב, ואם מישהו רוצה קישור אז הוא שיבקש, וזה. אז אנחנו מתחילים מההתחלה. זה מעגל הרבים ומתקרבים. אנחנו רוצים תמיד להיות בחיים של קרבה. אנחנו לא רוצים להיות כמו שני שותפים. אנחנו רוצים שהקשר שלנו יהיה קשר מהותי, נשמתי. תיזכרו בזמן הצעת הנישואים, בטיול הכי יפה שלכם ever, בתמונה היפה הזאת שאתם מאוהבים, שאתם מבינים אחד את השני, שאת שמה עליו את הראש ואת מרגישה וואו, שהוא שם עלייך את היד ומרגיש אשריי שזכיתי. אל המקום הזה, מהמקום הזה אנחנו תמיד יוצאים, ולמקום הזה אנחנו נחזור. אני רוצה שהריבים שלנו יהיו מתוכננים. זה נשמע מצחיק? מה זה ריב מתוכנן? כן, אני רוצה שהריבים שלנו יהיו מתוכננים. אני לא רוצה ליפול על בעלי, כשלי משהו מטריד, אז בדיוק בום טראח אני אפול עליו. לפעמים 3 מילים, מתאים לך כרגע לדבר? אולי 4 מילים. אני יכולה לשתף אותך במשהו, זה עושה את ההבדל. ויוסי גם יכול להגיד לי, לא, היום לא, לא מתאים לי, היה לי מספיק יום קשה, תשחררי, זה בסדר. כאילו אנחנו רוצים לדבר רק כשהשני יכול להקשיב. וההרשאה הזאת, האם אני יכולה לדבר איתך היום? אני יכולה לשתף אותך במשהו שמפריע לי? תקשיבו, זה משנה את התמונה. זה ממש משנה את התמונה. אז אנחנו רוצים לדבר כשזמן מתאים, מקום מתאים, נשמנו, לא נפלנו על השני ככה. אה, ומכאן מחקרים מראים, ואנחנו תכף נצלול לזה טיפה יותר, שמאוד משנה איך פותחים את השיח. כשאנחנו אומרים אחד לשני, את תמיד ככה, אתה אף פעם לא ככה. כאלה הכללות והאשמות, את כמו אימא שלך, אין לי מה לעשות עם האשמה הזאת. אה, לפתיחה יש מאוד משמעות במריבות. כשפותחים אנחנו תכף נבהיר איך כן צריך לעשות את זה. איך פותחים פתיחה טובה. אבל לפתיחה יש מאוד מאוד משמעות מה יקרה מכאן ולהבא. אה, כי אם אנחנו מתחילים אתה תמיד ככה, את אף פעם לא ככה, השני ננעל, וכשהוא ננעל אין עם מי לדבר. ואנחנו רוצים כן לדבר. כל הקשר שלנו נבנה מהדיבור. לדיבור אנחנו יכולים לעשות זום רק על הדיבור. אנחנו באמת נקדיש היום לתקשורת, אבל רק על עצם הדיבור אפשר לדבר המון, כי הדיבור הוא משהו שמחבר בין הפנים לבין החוץ. הדיבור זה מה שמחבר בינינו. והלשון הוא האיבר היחיד של אדם שהיא גם פנימית וגם חיצונית, אפשר להוציא לשון. אני לא יכולה להוציא לא את הכליות, לא את הלב, לא שום דבר אחר. אבל כי זה האיבר שמחבר בין הפנים לחוץ. ומקור הדברים, עיקר הדברים זה להעלות ביחד פתרונות שאני ואתה מול הנושא ולא אני מולך ואתה מולי. לדוגמה, יש לנו מינוס, הוא יאשים אותה שהיא בזבזנית, היא תאשים אותו שהוא לא מרוויח, לא יצא לנו מזה שום דבר, שום דבר טוב לא יכול לקרות מזה. רק שאני ואתה נתמודד עם המצב הכלכלי ביחד, רק אז אנחנו נראה ברכה. חינוך הילדים, אותו דבר, כל דבר, מהאשמות לא יוצא כלום. המקום שאנחנו מבינים שאני ואת, אני ואתה, מול ההתמודדות של החיים.
מריבה חייבת לבוא אל סופה. אה, מריבה זה אולי כמו, אני מדמה את זה לפופקורן, אני לא רוצה שזה יישאר עד שזה יישרף, אני לא רוצה לכבות את הגז לפני שכל הפופקורן יתפוצפץ, אנחנו ממצים את הדיון, אבל במקום שאנחנו כבר חוזרים על עצמנו, היא חוזרת על הטיעונים שלה, הוא חוזר על הטיעונים שלו, וזה לא נגמר, במקום הזה זה המקום לסיים מריבה. לסיים מריבה ולא לדאוג, גם אם לא מיצינו את הנושא, יש נושאים, אמרתי לכם, אני ויוסי חוגגים 40 שנה, ואנחנו רוצים באמת לתת את המתנה, לעשות לכם קיצור דרך, אתם לא צריכים לעבור כל כך הרבה שנים כדי, אם אני יכולה לתת לכם כבר את התמצית של התובנות, אז זה מה שבא לי לעשות כרגע. לתת לכם את התמצית של התובנות, לא לדאוג. אם יש נושאים שלא סיימנו לריד אותם, הם יעלו ויעלו ויעלו, ובסוף הם אפילו נפטרים. ויש דברים שגם לא פתירים. אנחנו לא נתמקד בזה הפעם, אבל יש דברים לא פתירים. אם זוג התחתן, ההורים שלה מקריית שמונה, ההורים שלו מאילת, וכל אחד רוצה לגור ליד ההורים שלו. לא כל כך פתיר. בסדר, אבל רוב הדברים נפתרים, וגם מה שלא אנחנו לומדים לחיות איתו, ואפילו לחייך אליו, ואפילו לצחוק איתו. אני רוצה להגיד שבמריבה אה, יש גם פוס. אם אנחנו רואים שהדברים עלו עד לכאן, וזה כבר לא מוביל לשום מקום, לדעת לעשות איזה טיים אאוט. זה מאוד מאוד חשוב. ולאחר מכן כל אחד צריך להרגיע לא את השני, את עצמו. להרגיע את עצמו ו, ולחזור לתמונת האהבה. אני יכולה להבין שאם היה לנו ריב סוער, יכול להיות שלא נשען עכשיו מחובקים. אבל כן, אנחנו רוצים אה, כל פעם לנקות את הלוח, כל פעם לפתוח דף חדש, וזה קשה, זה לא תמיד קל, כי אנחנו אומרים, מה, אבל אם אני אמחק מהלוח, כביכול מי הבטיח לי שזה לא יחזור שוב פעם? אין מי שיבטיח, אבל אין שום דרך אחרת, כי אם אנחנו נצבור משקעים ומשקעים ומשקעים, לא יהיו לנו נישואים מאושרים, אין שום דרך אחרת. כמו שהיום התעוררתי מחדש, ככה הזוגיות שלנו כל יום היא מחדש. אז אנחנו מתחילים את שבוע התפארת. התפארת, אנחנו היינו בשבוע חסד, זה היה השבוע אה, הראשון, סיימנו את שבוע הגבורה, ותודה רבה על כל החיזוקים ועל המילים הטובות שאתם שולחים לי, תמשיכו, זה מעודד, שאתם רואים את ההודעה שלי, לשים לב, לעשות איזשהו סימון שאתם קוראים, זה באמת באמת כיף לי. התפארת היא המקום האמצע. בין החסד לבין הגבורה, שם נמצאת התפארת, זה השבוע הזה שלנו. בחסד יש נתינה ללא גבולות, יש אהבה, ובגבורה יש איפוק. רגע, אנחנו נשתיק. אז אנחנו רוצים להגיע למקום הזה של התפארת, כאילו זה שביל הזהב בין החסד ובין הגבורה. יותר קל להבין את זה דווקא בחינוך ילדים. חסד זה לתת לילד, להעניק לו, לפנק אותו, והגבורה זה לשים לו גבולות. הגבול הוא כל כך דק. איפה המקום הזה? זה נקודה מאוד מאוד עדינה. ואנחנו מדי פעם סוטים לכאן ורוצים להגיע למקום היפה הזה. תפארת יש בה יופי, שהוא כזה מאוזן בין החסד ובין הגבורה. זה איזשהו מקום שהוא גם וגם, הוא גם נותן, אבל הוא גם יודע לשים גבול. אני חושבת שזה סוג של המורים הכי טובים בבית ספר, שהם גם זה וגם יודעים לשים גבולות.
זה הורה מושלם, אין לנו כזה הורה מושלם. וגם בזוגיות זה מקום מושלם, שאנחנו גם יודעים לתת אחד לשני וגם יודעים לשמור על הגבולות. גם יש קשר מאוד חזק וגם יש עצמאות לכל אחד. לא, אנחנו לא תלויים אחד בשני. יש גם את המקום של שנינו וגם את המקום שלי. גם את המקום שאני יכולה לצאת עם החברות שלי ובעלי לא צריך להיפגע מזה. גם מקום שהוא יכול לעשות משהו ואני בסדר. אם יש פה איזה אשת מילואימניק אז אני מצדיעה. יש פה, אם כן תכתבי בצ'אט. גם המקום הזה שאני יכולה בעלי יוצא אני מסתדרת, אני בסדר. יש את המקום של אנחנו ואת המקום של אני. והשלמות הזאת היא מקום מאוד יפה של גם וגם. וזה בסדר שאנחנו לפעמים נוטים יותר מדי לכיוון אחד. אין מה לעשות, יש הורים שהם יותר מפנקים ויש הורים שהם יותר מציבים גבולות ויש את אותו הורה שלפעמים הוא מפנק, לפעמים, אבל אנחנו רוצים בסוף להיות במקום שגם וגם. גם בזוגיות זה מאוד חשוב לנו. אז זה באמת לשמור על שיווי המשקל, בין לתת לבין לקבל, מקום כזה מאוזן. הרבה פעמים אני שומעת מאישה, מה אני לא עושה לו ליום הולדת, הפקות ענק, ואז הוא מגיע היום הולדת שלי והוא בכלל שכח. אז קודם כל אני אומרת, תזכירי, בכלל התפקיד שלנו כנשים, הלוואי וזה היה יותר מאוזן, אבל בדרך כלל אנחנו הנשים, הרכזת החברתית של הזוגיות. הטוב ביותר זה באמת לעשות פעם, אבל הרבה פעמים זה קצת יותר התפקיד הנשי, ככה זה מה שאני רואה בכל הזוגות שאני פגשתי, וזה המון זוגות. אני לוקחת את אמת ואהבה, אז לאהוב את בן הזוג כפי שהוא ולא כפי שהייתי רוצה שהוא יהיה, אז המקום שייאוש בדרך כלל זה לא דבר בריא, אבל להתייאש מלשנות את בן הזוג זה דבר טוב. הרבה פעמים אנחנו חושבות שאנחנו יודעות יותר טוב בשבילם מה צריך להיות להם, איך הם אמורים להיות, והמקום הזה שאנחנו מתייאשים מלשנות אותו, מתייאשים מלשנות אותה, ואנחנו מקבלים אותו או אותה כפי שהיא, זה מקום מבורך, שהוא מאפשר למשהו חדש לצמוח. המרחב שלנו הוא באמת מרחב קדוש, אנחנו תכף יותר נזקק מה זה המרחב שלנו. ובאמת אנחנו רוצים לראות את היופי בשונות. הרבה פעמים אני שומעת זוג שמגיע לקליניקה, ואומר אנחנו כל כך שונים, ואני אומרת זה בסדר, כאילו רק בגרביים יש זהות. בזוגיות לא אמור להיות זהות. אתה גבר, היא אישה, אתה לא יודעת, אני אהיה סטיגמטית, אתה רציונלי רגשית, היא אוהבת לצאת להופעות, אתה אוהב לשבת עם נעלי בית בבית, לא יודעת, כאילו, אחד אוהב לטפס הרים, אחד אוהב רק בתי קפה, זה בסדר, זה כל כך קיים. התפארת זה לקחת את המקום של גם וגם. אמר לי פעם זוג, אנחנו לא יוצאים כי הוא אוהב טבע, אני אוהבת בתי קפה, אז לא יוצאים. איזה מין רעיון זה? אולי תצאו פעם, אולי, אולי תצאו לבית קפה בטבע, אולי תיקחו, יש כל כך הרבה אפשרויות, והמקום הזה של או הוא מקום מאוד מגביל. ואנחנו היום רוצים באמת למצוא את המקום הזה של התפארת, של הפאר, שאנחנו אה, אה, ביחד ונהנים זה מזה. אז אחד הדברים הכי חשובים בזוגיות זה באמת התקשורת, הדיבור, כשבן אדם מרגיש שהוא שומעים אותו, שיש לו עם מי לדבר, זה המון. הוא מסתובב יותר זקוף בעולם הזה. וכשהפוך, כשהוא מרגיש שלא שומעים אותו, הוא סוג של כבוי.
אז אנחנו רוצים להיות מסוגלים לדבר מהלב. ובהרבה בתים אני מרגישה שלפעמים הולכים על הביצים. זה יכול להיות אפילו בקליניקה שמגיע זוג ומפחדים לדבר, כאילו אוי ואבוי אם אני אטעה. אבל אני רוצה להיות במקום הזה שאנחנו יכולים לדבר הכל. המעגל הזה של רבים ומתקרבים, שדיברנו על תמיד חוזרים ומשלימים, זה גם נותן לי אפשרות לדבר. אם אני יודעת שאני יכולה לצאת לדרך, כי תמיד בסוף אני אחזור אל המקום הבטוח. יש לי לאן לחזור. אני מתארת את זה, אני לא יודעת אם היה לכם פעם, בטוח קרה לכם, שיוצאים לאיזשהו ערב ויש יותר אנשים מכיסאות. ואז אני פוחדת לקום, אני פוחדת ללכת לשירותים או ללכת לקחת לי שתייה, שלא יתיישב מישהו במקום שלי. אבל אם אני יודעת שהמקום שלי הוא שמור, אז אני יותר רגועה. זה בריבים שלנו, אנחנו רוצים תמיד לחזור לנקודת השלום. ואם יש לי תמיד לאן לחזור, אני לא מפחדת לצאת לדרך. זה המקום שאליו אני רוצה להגיע. בגלל זה באמת כתבתי את הספר רבים ומתקרבים, שזה מה שהוא מלמד. באמת מי שיעקוב אחרי 4 הזומים עד ל"ג בעומר, הוא מקבל מיני קורס חינם, ובאהבה, באהבה לגמרי. אה, כי אם יהיה לנו כללים איך מדברים, סוף כל סוף נוכל לדבר על הכל. ואם נוכל לדבר על הכל, אז נהיה החברים הכי טובים, וזה מה שאנחנו רוצים. בתמונה הזאת אנחנו רואים גם את משחק הקלפים שלנו, לעורר אהבה, שהוא נמצא בדרך מסין אלינו, צריך להגיע ממש, לדעתי עוד 10 ימים. אז כשאנחנו בדיבור טוב, אנחנו יכולים לשאול, אם לא, אני מתחילה להניח הנחות. אני מתחילה, הוא לא משתף אותי, ואז אני מתחילה לנסות אה, אה, לחשוב לבד מה הוא רוצה, מה הוא מתכוון, וזה מקום להרבה הרבה טעויות, הרבה הרבה אי-הבנות. ואת זה מה שאנחנו רוצים לחסוך כשאנחנו מדברים על זה שיש לנו דרך לדבר. זה, התמונה הזאת היא תמונה מהיום. אני נמצאת עכשיו בירושלים, החתן מגויס, ובאתי לעזור לבת הקטנה, וישבנו בבית קפה קדם, הורדנו את הנכד שלנו בהר המור, גוגל אמר לי שהכי קרוב אני יכולה לשבת בקפה קדם. קדם, ראשי תיבות, קפה, דיבור, מפגש. אם תסתכלו, משאירים את הפלאפונים אצלנו ומקבלים פינוק עלינו. אם את משאירה את שני הפלאפונים למלצר, בסוף הארוחה קיבלנו איזשהו פינוק מתוק על חשבון הבית. בגלל זה שהשארנו את הפלאפונים, כי זה מקום שרוצה לעודד דיבור בין אנשים. כי באמת אנחנו מאוד מאוד מוסכים היום. אז באמת שמנו את הפלאפונים, ובאמת שמתי לב שבבית הקפה הזה יותר שומעים דיבורים. באמת זה מקום יפה, שבאמת אנשים נפגשים ומדברים, וזה מקסים. אז אנחנו רוצים להיות במקום הזה שאנחנו משתפים אחד את השני. עכשיו אני רוצה להגיד שאנחנו נעשה פה בריף על הרבה הרבה דברים. לפעמים נקודה אחת, שכל אחד ייקח את מה שהוא מתחבר אליו. נקודה אחת שתתחבר אליה, תתחברי אליה, יכולה לעשות שינוי מאוד מאוד גדול. אז יש לי המון המון דיבור עם זוגות בקליניקה, האם הפלאפון נכנס לחדר השינה או לא נכנס לחדר השינה. אני שומעת תירוץ קבוע, זה השעון המעורר. הייתי צריכה להחזיק בקליניקה מדף של שעונים מעוררים בזה, כי זה מה שעשיתי אצלנו בבית, קניתי שעון מעורר, כמו שפעם היה, וזהו, הפלאפון לא נכנס אצלנו לחדר השינה, זה הגבול. אחד המפגשים הבאים יהיה על אינטימיות,
באמת זה מקום שאנחנו, אם אנחנו לא נהיה עם הפלאפונים, יש יותר סיכוי שנעשה פוצי מוצי לפני השינה, ויותר נגיע לשיח עמוק, מאשר אם אנחנו מוסכים ויש שם מסכים וכולי. אז אנחנו עכשיו ככה ניקח 5 נקודות, נעבור עליהן פה בבריף, ואחרי זה אנחנו נתעמק קצת יותר בכל אחד. אה, אנחנו רוצים לדבר בגוף ראשון, אה, להיות ספציפיים בדיבור שלנו. אנחנו אמרנו, אנחנו לא רוצים האשמות מאוד נרחבות, אבל דיברנו במעגל הערבים ומתקרבים, דיברנו על זוג שהוא מאשים אותה שהיא מבזבזת, היא מאשימה אותו שהוא לא מרוויח, אז במקום לדבר על הבזבוז, אז להגיד, שמתי לב שכרטיסי האשראי החודש היו יותר גבוהים מהמשכורת, וזה מכניס אותי ללחץ. זה משהו מאוד אובייקטיבי. התעוררתי בבוקר, אספתי 5 זוגות גרביים מהרצפה. אם אתה יכול בבקשה לשים אותם בסל, להיות ספציפי, לדבר קונקרטי, לא אתה עושה בית, בלגן, אלא משהו יותר ספציפי, יותר קונקרטי, ולהתחיל מעצמי. אנחנו נדבר על ההקשבה. אנחנו היום מאוד מאוד עונים לפני שהשני בכלל סיים, ולא תמיד בכלל צריך לענות. לפעמים הבן אדם רק רוצה לשתף אותי במשהו. לפעמים אני משתפת, ומעצם זה ששיתפתי, התשובות באות לי לבד. אז באמת לא מיד לרוץ עם התשובות. משהו שדיברתי עליו והוא מאוד מאוד קריטי, זה לבחור את הזמן הנכון. אני רוצה להוסיף על לבחור את הזמן הנכון, גם לייצר זמנים נכונים. זאת אומרת, אנחנו רוצים להיות בזמנים של בא לך לצאת הערב להליכה. אתם יודעים, הליכה פותחת דיבור. באמת הליכה פותחת דיבור. זאת אומרת, יש הרבה דברים, אם נהיה כל הזמן עסוקים, איפה יהיה הזמן הזה שאפשר למצוא אותו? מתי נמצא את הזמן שאי אפשר למצוא אותו? כי, כי, כי אין זמן. יש לנו, כל הזמן אנחנו עסוקים במשהו. צריך לייצר את הזמן הזה. צריך להיות חכם לייצר את הזמן הזה. מאחורי כל דרישה יש איזושהי בקשה. בדרך כלל זה בקשה לאהבה, זה בקשה לקרבה. אז להיות באמת, לשמוע קצת את מה שאחרי. גם אם יש תלונה וגם אם יש האשמה, לפעמים יש מאחורה איזושהי בקשה. ואת המקום הזה להיות אליו פתוח. ומאוד מאוד קריטי זה כמה מילים טובות נאמרות בבית. כמה מילים טובות. זה נכון גם לילדים, אבל אנחנו מדברים על זוגיות. כמה הכרת תודה, כמה מחמאות, כמה ראיית הטוב. לפני המילים יש את המחשבות. כי אם אני חושבת על בעלי דברים שליליים, גם אם אני אגיד מילים טובות, זה לא יעבור. הוא קורא את המחשבות שלי. וגם אם מישהו מלא על אשתו עד כאן, ובאמת חושב עליה דברים זוועתיים, גם אם הוא ינסה להגיד לה מילים יפות, זה לא קונים את זה, זה לא עובר. כי התקשורת הלא מילולית הזאת, המחשבות שלך קוראים אותם. היא קוראת אותם. הוא קורא את המחשבות שלה. אז אנחנו רוצים להיות במקום נקי, במקום שאנחנו באמת באים מלב אל לב. אז מילים טובות הן פותחות את זה. אני למדתי טיפול אצל מישהי שככה לקחתי ממנה הדרכה שנים, והיא אמרה לי, אם את רוצה שהאדם יזוז, רק מתוך זה שתראי בגדולתו, תראי את החלק הטוב שבו, תראי את האור שלו, רק מהמקום הזה הוא יכול לזוז. כי מהמקום שאנחנו נותנים לשני על הראש הוא מתבצר, וזו תגובה טבעית. הוא גם כופה.
זה לא מקום מצמיח. אז מילים טובות זה הדלק. ולא רק מילים טובות, מחשבות טובות. כי אם המחשבה לא טובה, המילים הטובות לא אמינות, וגם לא יצאו, והמחשבות השליליות יביאו גם מילים שליליות. אז זה מתחיל בחשיבה. אנחנו רוצים לחשוב טוב על השני. מה כן לומר? אני זקוקה להבנה שלך. היה לי איזושהי התייעצות עם יוסי, וכשהתייעצתי, וואלה, רגע, זה שיראו את השקופיות, רגע, רואים את זה בחתוך. רגע נשתיק. אה, ישבתי עם יוסי, ושיתפתי אותו בכל מיני התלבטויות שלי, והוא ככה קצת נתן לי על הראש. והוא אומר שתוך כדי הוא התחרט על זה שהוא הבין שאני זקוקה לעידוד ולא ל... ופעם שנייה שישבתי איתו אמרתי לו, יוסי, אני רוצה לשתף אותך במשהו, אני כבר מודיעה לך שאני זקוקה ממך לעידוד. אני זקוקה דווקא לעידוד. אה, אפשר לסדר בבקשה שיראו את השקופיות, זה נראה חתוך. אצל עוד מישהו זה נראה חתוך? אצלי זה נראה שלם ויפה וחתיך, אבל רגע, שלם, יופי. יופי. אז אני מרגישה שאני זקוקה לעידוד שלך. לפעמים גם אני אומרת את זה גם לילדים שלי, אם אין לך משהו טוב להגיד, אל תגיד. כי באמת המקום הזה של לתת על הראש, לא תמיד אנחנו צריכים אותו. אני צריכה לשתף אותך במשהו, חשוב לי שנדבר על זה. בא לך שנצא ונדבר, בא לך שנעשה הליכה ונדבר. להכין איזה כוס קפה בבית, לא תמיד צריך לצאת ולא תמיד אפשר לצאת. האם מתאים לך שנדבר? זה בעיניי, זה נראה כל כך פשוט, טריוויאלי, אבל זה ממש משמעותי. מה לא לומר? אתה אף פעם לא. אתה אף פעם לא מקשיב לי, אתה אף פעם לא עוזר לי, אתה אף פעם לא... תחשבו כשאת אומרת לבעל שלך, אתה אף פעם לא עוזר לי. הדבר האחרון שזה עושה לו חשק זה לעזור לו. את תמיד עושה את זה, אתה אף פעם לא מבין אותי, זה לא משהו מעודד ולא משהו שמקדם. אז מה כן? כן להיות ספציפי. אה, אני לא אומרת בואו נשחק לוי דווי. אני כן רוצה שנהיה מסוגלים לדבר על הדברים הכי כמוסים. לצורך זה גם אנחנו צריכים, אם בן הזוג שיתף אותי במשהו, בחיים לא להשתמש בזה נגדו. זה, אנחנו, זה כלל מאוד חשוב. אז מה צריך? מה צריך באמת? אה, כשמדברים איתי, אז לא לחשוב על מה אני עונה. ותאמינו לי, זה קשה. זה קשה להיות פנויים. אה, כל ההסחות דעת מפריעות. יש שיטה של הנדריקס. אני רוצה להגיד שגם המעגל שלי בנוי על שיטה מחקרית של ג'ון גוטמן, שהוא אה, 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 עוסק בזוגיות בארצות הברית, יהודי, ובאמת לדעתי הגישות שלו מהפכניות וטובות. הוא חקר בצורה מאוד מאוד מדעית, מאוד מתמטית, וכל מה שאמרתי לכם על פתיחה נכונה, על בלי הכללות, על אני ואת מול הבעיות, אנחנו לא אחד מול השני, כל זה ג'ון גוטמן. יש עוד יהודי שמאוד מאוד משפיע בתחום של הזוגיות ונקרא הנדריקס. שהנדריקס מדבר, זה נקרא אימאגו, לחזור על מה שהשני אומר. אני מבין שאמרת, האם הבנתי נכון. יוסי פחות אוהב את השיטה הזאת, יש אנשים שמאוד מאוד מתחברים, אבל בכל אופן, לבדוק שהבנת נכון. הרבה פעמים לא הבנו אותו, ואנחנו רבים על משהו שלא הבנו.
לחזור על דבריו. לי זה גם נותן, לי זה גם נותן שהות. אם אני חוזרת על מה שיוסי אומר, אני רגע מהרהרת בזה. אני לא חייבת ישר לענות. אנחנו כאילו ממהרים לענות. אנחנו גם חיים, נגיד מי שישמע את ההקלטה של השידור הערב, הוא מן הסתם לא ישמע אותה על מהירות רגילה, הוא ישמע אותה על מהירות עוד יותר גבוהה. אנחנו רגילים לטיק טיק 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 טיק, אנחנו רגילים לתקתק את הכל. אבל יש משהו בזמן. אז ברגע שאני אומרת לי, יוסי, הבנתי שאתה, זה מה שאתה אמרת, התכוונת להגיד ככה, אני בעצם חוזרת על דבר ואני נותנת לעצמי שהות רגע לעכל את הדברים ולהכין להתחבר למה שהוא אמר. אה, תנסו את זה בבית, ממליצה על זה. לפעמים בקליניקה אני מבקשת שאחד מעלה את הבעיה, ואני אומרת לה, השני כבר מת לענות לו, ואני אומרת לו, תגיד לי רק מה הוא אמר. וזה מפליא, כי אנחנו לא באמת שומעים מה הוא אמר, אנחנו שומעים מה שאנחנו חושבים שהוא אומר. יש לנו לכל אחד תסריט בראש, אנחנו לא מודעים לתסריטים שיש לנו, אבל אנחנו הולכים עם תסריטים. האם הבנתי נכון? אה, לפעמים דיברנו על זה, לא לרוץ לפתור לשני את הבעיות, להקשיב לו. להקשיב לו הרבה פעמים הבעיות, הוא כבר ידע את התשובות מעצמו. לפעמים גם אפשר להגיד לו, מישהו, בן הזוג שאל אותי משהו, ובמקום תשובה להגיד לו, ומה אתה חושב על זה? ומה אתה אומר על זה? הרבה פעמים התשובה מגיעה מעצמו, אבל עצם זה שהוא מוקשב, זה דרגה גבוהה ממש. זה הסתובבות אחרת בעולם. כשבן אדם מסתובב מוקשב, ילד מסתובב מוקשב, ההפך ממוקשב זה מורעב. זה מסתובב עם איזה חלל רגשי כזה. אז אנחנו באמת, במקום לשלם לפסיכולוג, אנחנו הפסיכולוגים אחד של השני. רציתי עוד משהו להגיד על זה, אבל לא יודעת, ברח לי, אני בטח אזכר שוב. אבל מה אתם אומרים על האיורים ראיתי עכשיו בכמה מנטורים שאני עוקבת אחריהם על קלוד, וזה הדבר הראשון, התחלתי לעבוד איתו, והנה זה מה שיצרנו ביחד. אז זה הדגם שאני מאוד מאוד אוהבת. אני נותנת בקליניקה לזוגות, לכל אחד, לצייר שני עיגולים, ואת החלק החופף. חלק אחד של העיגול זה אני לבד. פה זה אני לבד, פה זה שנינו יחד, ופה זה השני לבד. אני מבקשת מכל אחד לכתוב מה יש באני לבד. נגיד אני הולכת ליוגה, אני הולכת לבד. יוסי הולך לדף יומי, הוא הולך לבד. מה אנחנו עושים ביחד? אנחנו הולכים לטייל ביחד. אנחנו מבקרים את הנכדים ביחד. מה ביחד? מה לבד? לנהל את הבנק, מי עושה? איפה זה נמצא? אני מבקש מכל אחד לעשות את הציור הזה, ואני מבקש מהם לא להעתיק אחד מהשני, לא להציץ אחד לשני. מה מפליא? שבמרבית, מרבית המקרים, אנשים מציירים בדיוק אותו דבר. לפעמים היחד הוא מאוד מאוד קטן ודק. לפעמים זה ככה ממש נוגע ככה, וזה אין את הביחד כמעט. ואז הם יגידו, אין לנו ביחד, אנחנו רוצים יותר ביחד. לפעמים אנחנו לא יודעים מה לעשות בו בביחד הזה. אה, יש אנשים שהביחד שלהם זה רק הריב. אם לא היה ריב, אין להם משהו טוב שיש ריב, כי ככה יש משהו משותף. על מה הזמן המשותף רבים בו. אז לא זה מה שאני רוצה שיהיה. אבל שמעתי מאיזשהו רב חכם שאמר שהטוב ביותר זה שליש, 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 כמו שאנחנו רואים בציור הזה, שהיחד לא יתפוס את כל, כי יש כאלה שבלועים אחד בשני. מה זה בלועים אחד בשני? אני שואלת אחד מה שלומך, הוא מסתכל על השני שיגיד את התשובה. כאילו, מה שלומך? מה, כאילו, איך אתה עם זה?
והוא יעביר לשני. מה אתה אומר? איך אנחנו עם זה? לא, לא אמרתי איך אנחנו עם זה. כשזוג מעורבב ביחד, אז אם אחד בוכה, השני לא יכול לעזור לו. הוא בוכה איתו. אם אחד, אנחנו רוצים קצת את המקום הזה, שלכל אחד יש את המקום הנפרד שלו, זה חשוב לנו. אני בטח שמעתם ממני את משל שני הביצים. יש שני ביצים שיכולים להיות שתי ביצים קשות והן לא מעורבבות, כל אחד נשאר כמו שהוא, הם יכולים להיות מקושקשת, ואני רוצה שזה יהיה שני ביצי עין, שיש את הצהוב הזה וכל הלבן משותף. אני רוצה שלכל אחד יהיה את המרווח שלו. אה, לפעמים אותו אחד שאין לו מרווח, אני כולי הבית, אני כולי נתינה, אין לי בכלל חברות, אני בכלל לא יוצאת. אז מה יש? יש תסכול, זה לא... אנחנו רוצים שלכל אחד כן יהיה את תחום העניין שלו. כל אחד כן ישקיע בעצמו, לא ישקיע רק בבית ואז יהיה מתוסכל. אנחנו רוצים, אני, אתה והיחד שלנו. אה, קחו את זה במשל של שליש, שליש, שליש. וכל חלק הוא חשוב. חשוב לי שההתפתחות של יוסי, הדף יומי של יוסי, התלבט על לצאת לאיזה קורס, אמרתי לו, אתה לא מתלבט, זה ההתפתחות שלך, אתה הולך על זה, כאילו, ודאי שכן, כאילו, המרחבים האלה הם בריאים. שאימא יש לה גם את התחום של עצמה ואת החברות של עצמה ואת החוג של עצמה. זה בריא לכל הבית וזה בריא לזוגיות. אנחנו לא רוצים להיות שני ביצים מקושקשת שכל אחד איבד את עצמו. אין מזה רווח לזוגיות. אז אמרנו שמאחורי התלונות, הלוואי ותמיד נדע להגיד את המילים הנכונות. אנחנו לא תמיד נדע להגיד את המילים הנכונות. לפעמים אני אתלונן למה אתה לא בבית. מה, אני משחק? אני בעבודה. לא, לא חשבתי שאתה משחק, אבל אני זקוקה לקרבה ולנוכחות שלך. הרבה פעמים האישה לא תגיד אני זקוקה לקרבה ולנוכחות שלך. הלוואי ונוכל להגיד את זה ככה. אתה אף פעם לא עוזר. זה לפעמים, אני רוצה לשתף אותך בעומס שלי. אני מרגישה לבד, אני מרגישה עמוסה. לא אכפת לך ממני, אני צריכה להרגיש חשובה בעיניך. אז אנחנו רוצים קצת לשמוע את מה אני רוצה להכניס פה גם בכי. אה, פעם אמרה לי מישהי מאוד חכמה, אה, כשהבת שלך בוכה, אל תגידי לה אל תבכי, אלא תחבקי אותה ותגידי תבכי, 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 תבכי. וזה משהו מאוד מאוד נכון, כאילו אנחנו מאוד עוצרים רגשות. הרבה פעמים גם הגברים עוצרים רגשות, ואני אומרת שלעצור רגשות זה להביא ממש מחלה פיזית. לעצור רגשות זה לא יודעת, זה התקף לב כזה. אז לכן אנחנו כן רוצים להיות מסוגלים לדבר אחד עם השני בפתיחות, באהבה. וזה לוקח זמן, זה לוקח זמן המקום הזה להרגיש מאוד מאוד בטוח בקשר, וזה משימה של חיים וזה לא נגמר. זה לא נגמר ותמיד יש איפה להתפתח. אז המחקרים מראים שאצל זוגות חיוביים, זוגות טובים, יש על כל מילה אחת של ביקורת 5 מילים טובות. כיוון שהביקורת יוצאת לנו בלי לשים לב, אנחנו לא מרגישים כמה אנחנו ביקורתיים. התרגלנו להיות ביקורתיים. למה התרגלנו להיות ביקורתיים? כי אמא שלי, כדי לחנך אותי, כל היום אמרה לי, אל תעשי ככה, כן תעשי ככה, אל תעשי ככה, אל תעשי... זרי! אז זה אנחנו גילים, זה אנחנו חופשי עושים אחד לשני. אבל את המילים הטובות אנחנו שם צריכים להקדיש לזה. כדי שהאווירה תהיה בסדר בבית צריך פי 5 מילים טובות. הביקורת אנחנו ביקורתיים ואנחנו לא שמים לב. זאת אומרת, אף אחד, כולם, אנחנו אומרים, ודאי שאני אומר מילים טובות, אבל אני לא שם לב שאני הרבה יותר אומר ביקורת.
אז אנחנו רוצים באמת לקחת היום אנחנו במידת התפארת. תפארת זה לפאר, להגיד מילים טובות. תודה שהכנת את הקפה, יצא לך בדיוק כמו שאני אוהבת. אני אוהבת את הצחוק הזה. אני שמח שאת שלי, זכיתי בך. וואי, איך זה מרים, איך זה מחזק, איך זה דבר גדול. אה, עוד פעם נחזור. אה, מותר לקחת טיים אאוט ביחסים. צריך לקחת זמן לחשוב. לא תמיד לענות מהמותן. לא לערב ילדים. לא לערב ילדים במריבות. אה, היום שמעתי ככה בקליניקה, שני הורים, אבא אמר לילדה משהו, האמא אומרת ואז מתחיל איזה קרב בין ההורים על ראשה של הילדה. לא בריא. לא בריא לילדה, לא בריא לזוגיות. אם אבא אמר משהו, גם אם לא נראה לי מה שהוא אמר, חשוב לי שהבת שלי תדע לשמוע לאט. גם אם אני לא מסכימה איתו, גם אחרי זה אנחנו נלך ונדבר על זה בחדר. אבל, הילדים הם לא חלק מהמריבות שלנו. כשהילדים גדולים, כמו אצלי, לפעמים יש איזה פיתוי להגיד, אתם יודעים איך אבא שלכם מרגיז אותי? אז לא לעשות, להתגבר על זה. יש לנו פיתוי. כי הילד זמין, כאילו יש לנו איזה שופט גר בתוך הבית, אתה רואה את הכל, נכון? אתה רואה איך שאבא שלך מרגיז? אז ממש נזק. יצא לי עכשיו לדבר עם איזה זוג ולהגיד להם, תשמעו, אתם מעבירים לדור הבא, כאילו, כשיש איזו ברית בין הילדים לבין אחד ההורים, זה לא בריא להם, לא בריא לזוגיות שתהיה להם זה. תעשו טובה לדור הבא, תשחררו את זה. אה, במקום זה יש באמת, אני מעדיפה, אני קיימת בשביל זה, ולא רק אני. לכו לרב בבית כנסת, לכו לא יודעת, קחו ספר טוב, תשאלו את ה-GPT, הכל, מה שאתם רוצים, אבל לא לגייס את הילדים לבחור צד. אה, לסיים מריבה עם פיוס. פיוס זה דבר מתוק. להגיד טעיתי זה גדולה, באמת, זה בסדר להגיד טעיתי. לצעוק זה דבר לא גורם, כשאתה מדבר אני שומע, וכשאתה צועק אני כבר לא זוכרת. אנחנו לא, זה אוטם, אנחנו רוצים באמת לדבר בנחת. שמעתי בקורס מכירות, שלוקחים מוכרנים ומלמדים אותם למכור ביטוח או משהו דרך הטלפון, שמבקשים מהם לחייך. שאתה מחייך, למרות שזה שפופרת, הוא לא רואה, זה לא זום, אז כשאתה מחייך, יש סיכוי יותר גדול שהוא יקנה. אז זה המקום שאנחנו רוצים להיות. מה ששיתפו אותי, בן הזוג שיתף אותי, זה ביני לבינו. למשל, האישה שיתפה את בעלה על המריבה עם הבוס, ואז היא רבה עם אמא שלו, והוא אומר לה, את רואה, עם כולם את לא מסתדרת, עם הבוס שלך את לא מסתדרת, עם אמא שלי את לא מסתדרת, וגם אותי את מרגיזה. כאילו, הוא לקח משהו שהיא שיתפה אותו, ושימש בזה נגדה. זה דבר מאוד מאוד קשה, ודבר שאנחנו לא רוצים. יש לנו קנקס לכולנו, למי יותר, למי פחות, ואנחנו חוזרים לעבר. אנחנו יכולים להעלות הרבה הרבה חשבונות ישנים. ואם אנחנו נשמור את הפנקסים, זה לא מוסיף לנו ברכה. זה כמו בספר רבים ומתקרבים כתבתי, כשהייתי ילדה קטנה, אז היה וולט דיסני כזה, סרטים מצוירים כאלה, הפרימיטיבי הזה, והיה העכבר הזה, השובב הזה, והחתול שרודף אחריו, ואז החתול רודף אחרי העכבר,
הדלת נסגרת לחתול על הזנב, והחתול ממשיך לרוץ והעכבר כבר ברח, והחתול רץ במקום. אז כשאנחנו תקועים בעבר, הזנב שלנו נסגר בדלת ואנחנו רוצים במקום. זה מוציאים אנרגיה סתם, על משהו שעבר. אמר לי מישהו, מי שחי בעבר הוא עבריין. חבל, כאילו כל בוקר שהתעוררנו, זה נולדנו מחדש. ואנחנו רוצים במקום שנולדנו מחדש, לפתוח דף חדש. זה הגדלות שלנו. לפתוח כל יום דף חדש. זה לפעמים קשה. למה אנחנו פוחדים לסלוח ולשכוח? כי אם אני אסלח ואשכח, כביכול אני מסכים עם מה שהיה. כאילו אני נותן לגיטימציה למה שהיה. לא, אני לא נותן לגיטימציה למה שהיה, רק אני שמה את זה בעבר. זהו, עבר, מת, היה. מה שיהיה, אני לא יודעת, מה שהיה מת. הרגע הזה הוא הדבר הגדול ביותר שיש לנו בחיים. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו רוצים לייחד לזוגיות שלנו זמן, כי אם אנחנו לא נייחד לזמן, לא יהיה. לא, לא קורה. יוסי ואני מאוד אוהבים סחלבים. סחלב הוא פרח מפונק. לא ראינו סחלב שפורח מעצמו במדרכה. כי סחלב זקוק לתנאים טובים, וככה גם זוגיות. אז אנחנו רוצים את המפגש השבועי, את הזמן רק ביחד. אנחנו רוצים מילים של תודה. אנחנו רוצים את עבודת המידות שאנחנו עושים עכשיו, כי זה זמן מסוגל. אנחנו רוצים ריטואל של חיבור יומי, של חיבוק. הרבה זוגות שמגיעים אליי לקליניקה, אני אומרת להם 3 פעמים ביום, כמו תרופה, רק חיבוק. חיבוק 3 פעמים ביום, שיוצאים לעבודה, שחוזרים ממנה, ולפני השינה. זה יכול לשנות עולמות. אנחנו רוצים להגיע אל המקום הזה שאנחנו אחד. כזה כשהיינו חברים, ונשאר לנו לילה שלם לדבר עד אור הבוקר, זוכרים את הזמן הזה? על מה דיברנו? לא היה לנו משכנתה, לא היה לנו... על מה דיברנו? דיברנו על הפוטנציאל של הזוגיות שלנו. לשם אנחנו רוצים לחזור. כי כשאנחנו מאבדים את הנקודה הזאת שאנחנו אחד, זה מקום שיוצר כאב, יוצר כעס, ויוצר שכל אחד הולך עם החברים שלו, עם החבר'ה שלו, עם הפלאפון שלו. זה האנרגיה יוצאת החוצה ואנחנו רוצים להחזיר אותה פנימה. אחד הדברים של להחזיר את האנרגיה פנימה, אני נותנת פה טעימה ממשחק הזוגיות שלנו. יש לנו במשחק הזה, כאילו יש משחק טנדו נמכר באלפי העתקים, ועכשיו הוא יצא עם עוד שכבה, עוד רמה, עוד דרגה, כל השאלות האינטימיות. להתחיל לחבר את הקרבה שלנו. בלי נדר הזום הבא יעסוק, אני לא יודעת אם הבא, אבל אנחנו נעסוק באינטימיות. זה יהיה זום אה, ייעודי לנושא הזה של האינטימיות. יש קודם כל אינטימיות רגשית, ואחרי זה יש אינטימיות בחיי האישות, בחדר השינה, אבל הכל מתחיל מהדיבור, מהקשר, מהקרבה, ואת הקרבה הזאת אפשר לעורר. כל מה שאני מדברת זה כי אנחנו יכולים ליצור תקשורת יותר טובה. זה לא או יש לך או אין לך, או נולדת עם זה או לא נולדת עם זה. זה גם לא אלה שיודעים לדבר הכי הרבה ודברנים, כי בן אדם יכול להיות דברן מאוד גדול, אבל הוא לא מדבר על רגשות, הוא לא מדבר עלינו, הוא מדבר על כל העולם. אז אנחנו רוצים, ככה יש לכם פה טעימה, לכל מיני שאלות שמכניסות אותנו פנימה, אל החברות שלנו. אלינו, אל החלומות שלנו. אנחנו רוצים ליצור את המרחב הזה. אנחנו רוצים, המקום הזה של גם וגם, זה גם מרחב, גם קרבה. גם לבקש, גם להתחשב בשני. כשאני מבקשת משהו,
מותר לזה שביקשתי ממנו להגיד לא. כי אם אני מבקשת והתשובה לא מתקבלת, זה בעצם, זה לא בקשה, זה דרישה. אנחנו לא רוצים להיות במקום דרשן. אנחנו רוצים זוגיות. זוגיות זה איזושהי קרבה. זוגיות זה לא בוס ועובד. אה, אם מישהו כל הזמן נותן פקודות, השני כל הזמן ממלא, משהו בזוגיות לא טוב. וגם זה שכל הזמן שרים למשמעתו, זה לא, הוא גם עצמו לא מרגיש את הקרבה שהוא היה רוצה בזוגיות. הוא מרגיש קצת בוס. לפעמים הוא מרגיש שהעובד שלו טוב, ולפעמים הוא מרגיש שהעובד שלו לא טוב, אבל זה לא זוגיות. הוא מרגיש לבד בזוגיות. אז אפשר גם לאהוב וגם לכעוס, גם לריב וגם להתקרב. אה, אין בית שרק מתקרבים ומתקרבים ומתקרבים ולא רבים. אין את הבית הזה, הוא לא נולד. ובאמת, את הספר רבים ומתקרבים הייתי נותנת לכל זוג שרק יתחתן. כי אני נבהלתי מהריב הראשון שלי ושל יוסי. ואם אנחנו מבינים שגם לא תמיד ראינו את ההורים רבים, ואם ראינו אותם רבים, לא תמיד ראינו אותם מתפייסים. גם הילדים שלנו, יכול להיות שהם רואים אותנו רבים, האם הם רואים אותנו מתפייסים? לפעמים ההתפייסות היא לא לפני הילדים. אז אנחנו רוצים להיות גם רבים וגם מתקרבים. ולדעת שזה ככה זה. היום הנכדים שלי אומרים, את יודעת שזה, אנחנו רבים ומתקרבים, אז זה נחמד. אז זה בסדר לגמרי לחשוב אחרת. אנחנו לא אותו אדם, זה בסדר לחשוב אחרת, להרגיש אחרת, ואפשר להמשיך ולדבר על זה, וזה בסדר. אז כמו שאמרתי, 3 פעמים ביום, בוקר, צהריים וערב, את המקום הזה של החיבוק, את המקום הזה של האהבה. להכניס את זה בצורה יזומה. לא תמיד זה יגיע מעצמו. אה, אז אנחנו רק מסכמים, וכל אחד ייקח הביתה את מה שהוא רוצה, ומספיק לי רק דבר אחד שכל אחד לוקח, ובשבילי זה עולם מלא. אז קודם כל זה אני ואת מול החיים, ואנחנו אף פעם לא אחד מול השני. אנחנו מאותו הצד של המתרס. התפארת זה מקום שהוא נולד מאיזון של גם וגם, גם אני, גם את, גם הביחד. שיתוף הפעולה מחייב שלכל אחד יהיה גם את החיים שלו, את העצמיות שלו, את המקום הפרטי שלו, את התחביבים שלו, וגם שיהיה לנו את הביחד המעניין והמעשיר. תקשורת זה לא מזל, אפשר תמיד ללמוד את זה, תמיד אפשר לשפר את זה. וכל מריבה היא הזדמנות לקרבה, ואת זה אנחנו ניקח. את כל מה שלמדתי ועוד, אם אהבתם, ואם אתם רוצים לתת את זה גם מתנה לאחרים, אז יש לנו את הספר רבים ומתקרבים. יש לנו, עוד אין לנו, אבל המשחק מעוררים אהבה הוא ממש ממש בדרך. יש לנו סדנאות, יש לנו ייעוץ זוגי ואישי, וחייב להגיד שזוגות שהבעל במילואים יש גם החזרים, אז בכלל כדאי לנצל את זה. אז אני מאוד מאוד מודה לכם שהייתם איתי. אני אסיים את ההקלטה ואז אתם תוכלו גם לשאול שאלות. אני יותר ממזמינה אתכם להיות חברים גם בפייסבוק, באינסטגרם, באתר, בכל דרך אתם יכולים ליצור קשר. ביוטיוב יש הרבה, אלפי צפיות, אבל לא כולם עוד עשו מנוי, אז לעשות מנוי ביוטיוב. אה, גם בטיקטוק אני מכניסה, גם בקבוצות הוואטסאפ שלנו. אז מיליון תודה על זה שאתם איתי, חוגגים איתי ביחד את ה-40 שנה. ואני עכשיו מחכה לשאלות שלכם, אפשר פה ואפשר בפרטי, אז אנחנו סיימנו מפגש שני של סופרים באהבה, ואם יש למישהו שאלות, אז אני עוד כאן.
תודה רבה, מושלם, אשריכם. תודה לכם שהייתם איתי, וגם בקבוצה בוואטסאפ אתם תמיד מוזמנים לשאול. אה, תודה, תודה על החיזוקים, תודה אורטל, תודה שלומית, תודה חגית, ברכה והצלחה לכולם, לילה טוב מיכל, תודה שהייתם איתי, תודה, תודה, לילה טוב.